שאני הגעתי ללא קיים, זה בכלל לא קיים. לא אני קיים כביטוי של. לא קיים, זהו, סנוב, לא קיים, בגמר. כן, זה שנייה. עכשיו אני בדור מנגנון, בסדר? אורגני, מחשבה וכל הדברים האלה. בסופו של דבר זה כאילו ניקח את כל העולם, זה פלקט אחד גדול. אתה לא מבין, אני מדבר לך משהו אחר. מנגנון. כלום זה כלום. כלום. לא מנגנון, לא עולם, לא יקום, לא מקום, לא זמן, לא תודעה, לא רגש, לא כלום, כלום. סדור, זו, כלום. מחק? אבל לא משנה, מה אני בא לזה? תכף, מה אכפת לך? איך חשבת על המקום של יקום על עצמך? סתם, אה? איך חשבת על המקום של יקום על עצמך? לא חשבתי, לא חשבתי, תקשיב, אני מסביר עוד פעם, תקשיב. יכול להיות שמה שאני אומר בלתי אפשרי, ומבחינה הסתברותית, אני לא חושב שבחמש דקות הקרובות גם תבין אותו. בסדר? כי לפניך ניסו והצליחו בחמש דקות. אני נותן לך קו מחשבה. כן. יכול להיות שגם לא תבין אותו בכלל, ובגלגול הבא, אם יש גלגול הבא, תזכר בו. לא משנה, אני נותן לך קו חשיבה. הקו החשיבה אומר שיש מקום שבו זה כל כך שווה בעיניך, עד כדי כך שקודם כל לא אכפת לך באמת משום דבר, באמת לא אכפת לך מכלום. תגיד שזה שיא הייאוש, תגיד שזה שיא האושר, זה לא אכפת לך אבל. מבחינתך שכולם השתינו עליך, כולם השתחוו לך, אין איזשהו משמעות, אוקיי? זה דבר ראשון. הקיר, אכפת להם תשתין עליו עוד תשלח לו פרחים? מה, קיר? לא יודע. עכשיו, נגיד שלקיר אכפת, לפיל שנמצא פה אכפת, בכלל לא אכפת לו, אוקיי? עכשיו, הוא אפילו לא מגיב, אתה רואה, תשתין עליו, אתה רואה, זה לא אכפת לו, הנה עובדה, לא אמר שום דבר. עכשיו, יש מצב תודעתי שבו באמת לא אכפת לך משום דבר. זה דבר ראשון. עכשיו, דבר שני, לפעמים זה כל כך לא אכפת לך אם אתה באמת מגיע למקום של השווה, משם אתה יכול עכשיו לפעול, עכשיו תשאל, אז לפי מה אני פועל, זה קורה מעצמו. זה כמו לשאול למה יש עולם, או למה איזה, זה קורה מעצמו. מה? או למה אתה נושם. זה פועל. זה פועל, יפה, זה פועל. ועכשיו גם הרגשות פועלים, גם המחשבות פועלות, גם האמונות פועלות, גם הפחדים פועלים, הכל פועל. הכל פועל, אבל זה במקום אחר. אני, מה שאני לא מצליח להבין, כאילו, לקייל את עצמי, נכון שיש לי כאילו הרגשות, והרגשות האלה כאילו גורמות לי לפעול. אז יש כאילו דברים שכמובן שבא לי קרמבו, אני יכול להגיד לעצמי, לא מה בא לך קרמבו, ומצד שני, לקחת קרמבו. עכשיו, איפה אני זה שמחליט אם לקחת את הקרמבו או לא לקחת את הקרמבו? אני רוצה להגיד לך. ובוא תמיד אני כאילו נתקע. אז אתה נתקע בנקודה. אני תמיד נתקע. אתה נתקע בנקודה אחרת, אתה נתקע בנקודה של המילה אני. שאתה אומר אני, למי אתה מתכוון? שמה אתה נתקע. או, אני. לא, רגע, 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 תעצור, תעצור, תקשיב שנייה, תקשיב שנייה, תקשיב, תקשיב. כל מה שאתה מספר זה סיפורים, מה אני רוצה, אני לא רוצה, אני כן רוצה. אבל מי זה אני בכלל? מי הוא? מי הוא? אז אני אגיד לך, אז אם אתה תלך פנימה לאני... יש לי שם שם. מה? יש לי ואני, לא יודע. נניח, לא משנה. עכשיו, אם אתה תלך לעני שלך פנימה, ופעם אחת תפגוש את מי שאתה באמת... כלום. לא, אבל לא מה שאתה קורא לזה כלום. אתה קורא לזה כלום, הכוונה בלי גוף, בלי תודעה, רק ישות. כלום, מה זה אני? זה כמו שתגיד לי, מה זה הרצון שלך? כמו שאני מגיע, לא יודע. תקשיב. עופר כמה שיותר עמוק, לא יודע. תקשיב, אם פעם אחת תהיה רק מי שאתה במהותך, אז אחר כך תמיד תוכל לחוות את זה עוד פעם. כאילו במהותך, בבסיס בראשון, אתה כלום כלום. לא הכוונה אני כלום וגם הוא כלום. לא, זה כלום אחד שאתה הוא ההוא. כאילו אתה, אם תלך הכי עמוק, אתה בעצם מגיע לראשון של כל הדברים, נכון? תבין שאתה, שאתה אומר אני, אתה מתכוון לדבר שמחיה את סך כל הדברים כולם? לא, בדבר הזה שבחברה קוראים אתה. לא, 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 ברור, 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 אבל גם כשאתה אומר אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הרגשות שלי, אני הצופה. אבל זה לא אמת, אני אסביר לך למה לא. כי האני האמיתי זה הדבר שנמצא לפני סך כל הדברים. זאת אומרת, הדבר שנמצא לפני המקום והזמן בכלל. דיינו, כלום, כלום. עכשיו, אם פעם אחת תצליח לחוות את זה, להבין את זה, אז אחר כך שתגיד אני, אז קודם כל יהיה לך כלום. כלום, כלום, לא, אחר כך יהיה לך צופה, מתבונן, רוצה, לא רוצה, מזדהה חלקית, מזדהה הרבה, מזדהה קצת, ובתוך האני של המתבונן ואילך, יש לך תחושות, רגשות, פחדים, כעסים, אבל כשתגיד אני, תמיד גם יהיה לך את הכלום, שזה לא מתבונן, שזה לא צופה, שזה לא עד, לא, לא, כלום, כלום, לא, איננו, לא קיים. נשמע כיף. אה? נשמע כיף. בוא נגיד רע זה לא.
אתה לא יכול להיות רע גם כן. גם אם תרצה זה לא יכול להיות רע. תבין, אני אשביך עוד פעם. תבין משהו. יש אותך, אתה קיים, אתה קיים. ברור, הרבה כמוך. אתה קיים, רגע, אתה קיים. השולחן קיים, זה קיים, זה קיים. עכשיו, אתה אומר, אני זה לא היד שלי, אני זה לא הרגל שלי, אני זה לא הראש שלי, אני זה לא הגוף שלי, אני זה לא הרגשות שלי, אני זה לא המחשבה שלי, אני זה לא הרצון שלי. אני זה משהו שמתבונן ברגשות, תחושות, גוף, הזדהויות, זה זה. אבל זה לא יכול להיות שזה אתה. למה לא? ומי זה הצופה? הצופה עצמו זה כך עוד צעד אחד אחורה, שהוא מחוץ לכל הדברים האפשריים. מי זה? כלום. איך הוא? לא, אני מסביר לך, תקשיב, קח את כל הדברים האפשריים. אני אומר, אני יצאתי פסיכי עכשיו. אם אני קורא את כל הדברים האפשריים, אני יכול להגיע לסכל, למבנה של הסכל. אבל לא משנה, תקשיב, לא משנה. הלכנו רחוק מדי. לא, זה מה, סליחה, אני... אם זה אני, אז אני זה גם אי, וזה הוא. כן, זה מה שאתה הולך בסוף. אני אתן לך דוגמה. אתה נגיד, יד. תקשיב, אתה רואה את עצמך פה? אתה רואה אותה פה? עכשיו, כשאתה אומר אני, תחשוב שזה גוף אחד, שזה גוף אחד, וכשאתה אומר אני, אתה מתכוון לזה. בסדר? כשאתה אומר אני, אתה מתכוון שכל אלה בתוכך, נגיד. כולל אתה. כולל שגם התודעה שלך היא בתוכך. אני לא כולל שלי. אמנת, לא שהם בתודעה, לא שהם בתוך התודעה שלי. שאתה נותן הקף עכשיו, לא יכאב לי. טוב, זה יכאב לך. אני לא ארגיש את הכאב אבל. לא, לא. תקשיב, אם עכשיו ייתנו מכה ליד הזאת, היד הזאת לא תרגיש. אבל כי אתה אומר, כי אם אתה אומר זה אני וזה לא אני, אז אני לא מרגיש את זה. אבל אם אתה אומר זה אני... אם אני מתחבר לזה, לכללי, אז אני כאב, זה הכוונה. אבל הגענו הכי כחק. למה? זה יפה לך. אני יודע שזה יפה. בוא נראה אם אני צריכתי כאילו... אני רוצה לחבר אותך לבוא לגבי בארץ. נו, הכל זה אני. תוציאו לנו על זה, מה? להגיד, זה מה זה רע, זה לא רע. לא, שואל זה לא טוב ולא רע, תלוי את מי שואל, אם תלוי באיזה יום. אבל אם אתה עושה שאיר אותנו, אם אתה נותן לה כפה, אז יכול להיות שלא, גם פה, תלוי מה אתה אומר. לא, אפשר להגיד בגלל זה השואל זה טוב. למה? כי למישהו זה היה טוב, אז גם לשני זה טוב. לא, לא, תקשיבי, שואל זה אירוע שאפשר להגיד שהוא טוב, שאפשר להגיד שהוא רע. ואפשר להגיד שזה לא טוב ולא רע. ואפשר להגיד שזה שני. אפשר להגיד שזה גם אני, כמו שאתה אומר. תקשיב, לא משנה, די, עזבו. מההתחלה. אתה שאלת שאלה מאוד ספציפית. אתה שאלת איך אפשר לשלב גם וגם. תשובה, או במינונים שונים, ואם אתה אומר, לא מתאים למינונים שונים. אני רוצה הכל באחד. אתה אומר, אני רוצה להיות 100% באחד, אז זה עובד ככה. בהיגיון, אי אפשר להיות 100% באחד, ובו זמנית להיות בנפרדות, כי זה היפוכים. או שאני 100% באחד, או שאני קצת באחד וקצת בנפרד, או שאני רק באחד, אז אני בכלל לא בנפרד. אני לא יכול להיות רק הכל שווה, ובו זמנית להגיד, רגע, אבל זה לא שווה. נכון, אתה צודק. בהיגיון אין אפשרות שגם תהיה פה בעולם שלנו, וגם בחוויה שלך תהיה ברק אחד. ולכן, מבחינתך אתה צריך להחליט, זה או זה. או שאתה מתפשר, ואתה תמיד תהיה גם בנפרדות, וגם בחוויה של הכל שווה, או שאתה אומר, אני הולך להכל שווה, לא אכפת לי מה שיקרה בנפרדות. מבחינתך אתה צריך לבחור אחד מהצדדים. זה מבחינתך. אני מספר לך, כי מבחינתך לא יכול להיות שאני רק חושב שזה אחד, ובו זמנית אני חושב שזה יותר טוב מזה. פשוט תבחר. קשה לך, נדפקת. אבל בעיקרון ככה זה עובד. עכשיו, אני מספר לך בשושו, שאם תראה כולך באחד, אז תוכל להיות גם פה וגם פה. זה מה שאני מספר. ואתה? ואתה? אבל אתה מבחינתך, שאתה לא מבין איך זה יכול להיות, אתה באמת צריך להמר. זה או זה. נכון? זה באמת ככה עובד. יש ספר הדרכה. כן. כתוב בסינית. עם תרגום לעברית אבל. רגע, בוא נסביר עוד פעם. יש את החוויה של זה טוב, זה רע. זה חוויה אחת. יש את החוויה של הכל שווה. עכשיו, אתה יכול לשחק במינונים. אתה יכול להגיד, תראה, זה טוב, זה רע, וזה שווה. על חלקים מסוימים אני אכפת לי, וחלקים מסוימים בחיים לא אכפת לי. זה כולם עושים. אבל אם, ואם אתה אומר, תראה, אני רוצה שלא יהיה לי אפילו טיפה אחת של רע, אתה רוצה אפילו טיפה אחת של רע שלא לך, אתה צריך להגיד שהכל שווה. אבל איך אני יכול להגיד שהכל שווה? אם אני אגיד שהכל שווה, אז איך אני אוכל להיות במקום של טוב ורע? תשובה, מבחינתך אי אפשר. אין אפשרות. נכון? אין אפשרות. או שאתה מוותר על המשחק, או שאתה מוותר על השלמות המוחלטת.
אתה רוצה לב שלם, בלי שום טיפת חיסרון, תגיד, אתה רוצה רק אותו, לך רק אליו. אתה מוכן להסתפק בפחות מטוב מאוד, אל תתלונן שיש לך פחות משלם, אתה מבין? כי אתה אומר, לא, אני לא מתרכש שיהיה הכל מושלם. מבחינתי, הרוב מושלם זה גם בסדר. אתה מבין? עכשיו, מבחינתך זה אימור בסופו של דבר. אתה מבין? אבל מה שאני מספר לך, בעיקרון, זה שאחרי שאתה מגיע לקצה האחרון, עכשיו אתה יכול להיות גם לגם. כי זה כל כך אחד, עד כדי כך שאתה כבר יכול להיות בנפרד ולהישאר באחד. אתה מבין את זה? זה לא מורכב מה שהסברתי. בלי כל אני לא אני זה. הסברתי לך בעיקרון, יש פה שתי קווי חשיבה. או שאתה אומר, היום אני 30% באחד, 70% בנפרד, מחר לגבי הדבר הזה אני אהיה פה יותר נפרד, פה יותר אחד. אתה משחק עם המינונים. עכשיו, שזה מה שאתה עושה היום, זה דרך אגב, מה שכולם עושים בקום תמיד, הוא אומר, זה משנה לי, זה לא משנה לי, זה משנה לי, זה לא משנה לי. אבל אם אני אומר, תקשיב, לא, אני לא רוצה יותר בכלל להרגיש אפילו לא טיפה אחת של רע, לא מוכן, לא רוצה אפילו טיפה לא רוצה. באמת, אתה לא רוצה אפילו טיפה אחת של רע, אתה צריך לחבות את המשחק לגמרי. אתה נגיד, זה אוהב משחק. אז אני הגעתי לאיזשהו... ואם אתה באמת תהיה שם בחוויה, ואם אתה באמת תהיה שם בחוויה, המשחק ימשיך להתנהל טוב מאוד, רק שאתה תישאר גם שם. גם שם. אבל שאם אני מגיע למקום כאילו שאני עד, אז אני כאילו בחוץ, אני נפרד. אני אסביר לך עוד 100 פעם. עד זה עדיין מקום שיש בו רצונות, פחדים, כעסים. העד עדיין יש לו הזדהות עם מה שקורה במשחק. הוא עדיין אומר, אני רוצה שזה נצח. כשאתה יושב במשחק כדורגל, אתה עד, נכון? אבל אתה עדיין רוצה שזה נצח וזה לא נצח. כשאתה יושב במשחק וצופה, אתה צופה בטלוויזיה, מה אתה עושה? עד. לא. אבל אתה לא רוצה שזה נצח, זה נצח. לא. כשאתה עד, אתה ניטרלי, אתה רואה... אבל זה לא לגמרי, אבל זה לא לגמרי ניטרלי, זה לא לגמרי. טוב, מה אתה רצית להגיד? נניח שהיום אומרים לך, עושה משהו כל יום בלי להבין, לא יודע, לעמוד יד הקיר וללקק אותו במשך 10 דקות כל יום. וזה, נניח שאליעד היה אומר לך את זה, ובסוף יגיד לך, תגיע לאחדות. אם היית מוכן לעשות את זה, תגיד להבין. אז למה אתה לא מוכן לעשות דברים אחרים שלו? לא, רגע, רגע, זה לא נכון, זה לא נכון. אם הוא יעשה כזה דבר, קודם כל הוא בסוף יגיע לבית משוגעים. לא, או שהוא כבר צריך לשים אותו שם. לא, לא, לא. אתה לא מבין, אם לא מוכן ללקק את הקיר כל 10 דקות, כי הוא לא חווה קונפליקט, הוא לא חווה קונפליקט. הוא אומר, אין בעיה, אז אני אעשה את זה עשר דבר, ואחר אני אשאיר את החיים שלי. הוא יש לו בעיה מאוד מרכזית. הוא שנים מנסה להגיע למקום של אין שום פחד, אין שום רע, אין שום בעיה, ואיכשהו הוא אומר, טוב, יאללה, מעכשיו אין לי שום פחד. רגע, אבל אם אין לי שום פחד, אני לא אפחד מהלקוח, אני לא אפחד מהרכב, אני לא אפחד מלמות ברב. וזה מה שתוקע אותו. אתה אומר לו שיש דרך מסוים. יש לו פחד, מהי פחד? אבל הוא מפחד ללכת בה, הוא מבין, תקשיב. אתה באמת מפחד ללכת בדרך שהוא אומר, אפילו באופן ניסיוני. כן, מה זה ניסיוני? עכשיו כאילו מדברים עליי, למה דעת מה זה מדברים? זה כמו, לא, כן, אז הם מדברים עליך, אז תקשיב. הוא מפחד ללכת אפילו באופן ניסיוני, אסביר לך למה. כי זה לא ניסיוני של מקסימום אני זה. זה ניסיוני שיכול להיות שהוא מאבד את הכל. זה לא תראה, טוב, מה אכפת חיילה, לא יתאים לך את זה. זה ניסיוני.